Ich glaube, das ist eine doch gute Idee. Kennt auch immer wen fahren? Ja. So. Hier am Melech HaMashiach, Boker, Tov. Oh, Rabbi Lefbach, dein Rebbe. זה לא לברוח, זה לברוח, כן. כן, בוקר טוב, פורים שמח, ואצלנו בצפת, אני חושב שהפירוש בימי הפורים האלה, זה שאצלנו בכלל, זה שני ימי פורים, מלכתחילה, שני ימי פורים. מה אתה מחפש, קוטי? לא, זה שלי. בסדר. ימי הפורים האלה זה שני ימי פורים. אחד עושים ככה, אחד עושים בו ככה, אבל זה שני ימי פורים. כן. אנחנו אוחזים בעמוד קכ"ט, כן, קכ"ט. אוי, תודה. אנחנו אחרי הסוגריים. עוד פעם נזכיר, אם כן, יש לנו שני אופנים, יש לנו פה את האופן שאומות העולם קוראים אותו, אומות העולם רק מצד העניין שיש להם בחירה, כן? עצם זה שיש להם את הבחירה לעכב כביכול, אז בשביל זה הם עובדים אותו, והעניין השני, העניין השני זה שהם, זה שהם, שכביכול חס ושלום עזב הוויה את הארץ, והרבי פה אמר בסוגריים, שלשני האופנים הם נקראים אלוקה ואלוקיה, אלוקה דאלוקיה. לאופן הקל יותר, לשיתוף, אז בכל זאת זה אלוקיה, בכל זאת זה אלוקיה. ולאופן שזה ממש עביד אזור, אז בכל זאת הוא אלוקה. כן, ועל פי זה, אנחנו אחרי הסוגריים, ועל פי זה היה אפשר לבר פיקחותו של זה שאמר על הנסיב מלכה, בנמשל, זה שישראל יודעים את האמת שכל הממוצעים שעל ידם באה ההשפעה, הם רק יגרזן ביד החוצב, ומצד גודל הדעת שלהם, שהם רואים את הפנימיות, שהרי בחיצוניות נראה, זה שההשפעה היא על ידי הכוכבים ומזלות, או מפני שיש בהם מעלה, שמצד זה הם ראויים להיות ממוצעים. וזה שישראל יודעים שהם רק יגרזן ביד החוצף, מצד גודל הדעת שלהם. זאת אומרת ככה, אומר הרבי ככה, באיזה אופן שיהיה, גם באופן של שיתוף, סליחה, גם באופן של אבי דזורי, כן? וגם באופן של שיתוף, אבל אפילו באופן של שיתוף, מה זאת אומרת? זה לא, זה לא באבן, זה כיכובים, זה מזולס, כן? אנחנו יודעים, הרמב״ם אומר שהדעת של הכיכובים ומזולס היא יותר גדולה, כן? דעתם היא הרבה יותר גדולה. זאת אומרת, זה ראוי שיתלבש בהם. תחשוב רגע, כן? תחשוב רגע נגיד, הנה, אני לוקח, שולח את היד שלי לכוס, מרים אותה ושותה, היד שלי היא ראויה ובנויה בשביל להכיל את הכוח, את הכוח לתפוס את הכוס, כן? והפה שלי הוא בנוי בשביל להכיל את כוח, להכניס את הפעמים, והעין שלי בנויה בשביל להכיל את כוח הראייה. הוא עם אלה, אז בחיצי נסתה, וזה מה שאומר הרבי פה, וזה שההשפעה היא על ידי כיכובי מזולס, ומפני שיש בהם מיילה, שמצד זה הם ראויים להיות ממוצעים. בוקר טוב, תוכל להשאיר את הדלת אחרי זה פתוחה כשאתה יוצא של המקווה?
תסביר. כן, מצוין, מצוין. וזה שישראל, מצד זה הם ראויים להיות ממוצעים, כן? הם ראויים להיות, וזה שישראל יודעים, שרק יגרזן מיד החוצף, הוא סגיד לדעס שלוהם. אני צריך להיות כלי לעניין הזה, להבין שתעזוב, זה רק גרזן. נכון, גם גרזן הוא כלי משוכלל, גרזן, מחשב, רובוט אפילו, כן? הוא משוכלל, אבל זהו, אין בו שום עניין לכשלעצמו. ממשיך הרי, בוא נראה אם יש פה איזה אורה. בתוך הסוגריים יש לנו, הוא על ידי הכיחוב מזול ובבחרתיו, נכלל בדקות באלוקא דאלוקאיה, אבל בכללות עניין אלוקא דאלוקאיה, רק באלו חושבים שעזב ואת הארץ בידי הכיחוב מזלות, מה שאין כן הטעות, שהם בעלי בחירה, כמפורש במצוין בהערה 20. זאת אומרת, כן, נכון, לגבי אתמול מה שאמרנו, זה שבאבי דזור, מה זאת אומרת, מצד האמת לנו אבי דזור, לנו שיתוף הוא אסור לגמרי, לנו שיתוף ממש אסור, אבל בכל זאת הרב אומר, הוא נכלל בדקות, בדקות זה נכלל, ודאי שאין ספק שעיקר ההדגשה של, של, של אלוקה דלוקאיה בשיתוף, ובעניין של אלוקה, בשבח שהוא אלוקה, אבל בדקס, כי סוף סוף באמת לגוי זה לא אסור גם כן, אלא מה אלוקה, זה עניין של שליטה, תכלס זה שיבר, נגיד, אם שיבר הוא שיבר, אתה תגיד, אתה יודע מה, אתה רק שיבר, ולכן במקומך אני לוקח נעל בית, ודאי שלא. זה היה שם, 24, בואו נראה מה זה. ושלילת עניין אלוקים אחרים, להם מאור התורה, בפירוש לא יהיה לך אלוקים אחרים, אלוקים תואר למשה, כן, דיברנו אתמול, והמשך של העניין, אינם כמו שליח ששייך לתת לו כבוד, אלא כגרזן ביד החוצב, בסדר, כן. 25, של בקיצוניות נראה, להעיר בספר מאות הפרישי נחס, נבראים השפילים שאין דת ותבונה להם, ישפטו רק למראה עיניהם, ומחשבים את הממוצעים. כן, אתה... כן, הכל דבר. זהו, ד' כולם, מזה שהמדרש מביא משל הזה ממלך ודוקסים, אף שבהמשל הדוקסים הם בעלי בחירה, שלכן מסתבר לומר שהבחירה בדוקסים, נסיב דוקסין, יכולה לגרום שישפיע יותר לאלה שבחרו בהם. וזה לא כבר נמשל, שהעבודה לקחו מזולתן המועלת כלל, מאחר שאינם בעלי בחירה. מובן שזה שהפיקח אמר על נסיב מלכה, ומי שעבודת המלך היא חשובה אצלו יותר מהתו. את ההשפעה שיהיה לו על ידי השרים. וזה מובן גם בנמשל, תעיקר הטעם על זה, שומות העולם עובדים לחמה ולבנה, וישראל נעורים על הקדוש ברוך הוא. הוא לא, מפני שומות העולם טועים שהקורם על ידי בחירה, וישראל יודעים את האמת, שרק יגרזן ביד החוצב, מפני שומות העולם, העיקר אצלם הוא שיקבלו ההשפעה, וצל ישראל העיקר הוא לעבוד את המלך. כן, אומר הרבי ככה, בוא נחתת בזה יותר, בוא נחתת בזה יותר, בוא ניגש עוד פעם, למשל, אז מה הגענו? הגענו מקודם, שישראל, מה הפיקחס שלהם, שהם יודעים, זה רק פטיש, זה הכל, זה רק פטיש, זה פטיש, זה אפילו לא אלוקאיה, זה אפילו לא אלוקאיה, זה אלוקה של פטישים, אבל זה לא, זה מה שאמרנו מקודם. אבל עכשיו אומר הרי ברקע, מה המשל? המשל זה לא משל למלך שנכנס לעיר וסוסו עמו, כן?
וממשל למלך שנכנס וחרב על יריחו וכובע על ראשו. אלא יש עוד אחד במקווה. ולמה מדובר פה שמלך שהגיע עם דוכסים? כן, הוא הגיע עם חיילים. מה זאת אומרת? למה זה? מה העניין? כי בעצם, כפי שאנחנו אמרנו ככה, שכדאי יותר לגשת ולדבר עם המזכירות, מאשר עם המנכ״ל, או מאשר עם השר, כן? הכי חשוב זה לתפוס קשר עם זאת אומרת שבעצם אפשר להרוויח על ידי זה, זה העניין. יש פה איזה עניין של רווח. בוא תשאל איך זה יכול להיות, מה זאת אומרת, רגע, אז הם לא פטישים כך? רגע, אז עשיתם... הקדוש ברוך הוא העמיד ככה את העולם, וככה הוא בנה את העולמות בסדר כזה, כן, שלפעמים אתה לוחץ על כפתור שהוא לא כפתור, אבל עצם זה של אחד שם. הקדוש ברוך הוא, אוקיי, עלינו על אפיק אחר, ואתה מקבל השפועל, משהו כזה, דרך המקיף או מה, אנחנו נראה, כנראה, נדבר. זאת אומרת ככה, אומר, כן, כן, אתה משתלם. לפעמים להיות מקלופה בלשון קליפה, כן? זה יותר משתלם. לפעמים זה יותר משתלם. יש כזה, פעם הייתי, אני לא רוצה להגדיר את זה כבדיחה, כי זה יחייב, לצחוק אחרי זה. אומרים ככה ששואלים למה משומדים הם עניים, משומדים הם עניים וגירים הם עניים. למה? כי המשומד, כן? כי המשומד, אז יש לו שכל של יהודי ומזל של גוי. ואילו הגר, אז יש לו מזל של יהודי, אבל שכל נשאר לו של גוי. את הגנטיקה, לא משנה. מה זאת אומרת? יש את המושג כזה, אתה בחרת שם, עלית על פרויקט מזל אחר, אתה נכנסת לפרויקט של מזל אחר, זה צינור, זה צנרת יותר, יותר, יותר רחבה. וזה מה שאומר, בוא נראה את האומנה, מזה שהמדרש מביא משל על זה, עם מלך ודוכסים, אני חושב שבמשל הדוכסים הם בעלי בחירה. אבל מה זאת אומרת? שביא באמת, משל מסוס, כן? מלך שנכנס עם המרכבה שלו לעיר. אלא לא, אבל במשל, אנחנו לוקחים משהו, מלך, שהגיע עם כל מיני שרים, וכל מיני אנשים כישרוניים ומוצלחים, שיש להם קופה, ויש להם שטחי שליטה. שלכן מסתבר לומר שהבחירה בדוקסים, על הנשיא דוקסין, יכולה לגרום שישפיעו יותר לאלו שבחרו בהם. כן? הם יכולים, יש להם מה לתת. וברגע שאתה בוחר בהם, אתה בוחר שאני רוצה להיות בן מאומץ של השר הזה, אני רוצה להיות מקבוצת התומכים והנוהים של השר הזה. זה יגרום לי שהוא ישפיע לי. וזה לא כמעט נמשל שהעבודה לכוכבים הזולות אינה מועד כלל. מה, הכוכבים הזולות באמת, מה, זה דברים מתים. מאחר שאינם בעלי בחירה. אז מזה מובן שזה שהפיקח אמר, אינו הנשיא במלכה, הוא מפני שעבודת המלך. אלא, אז מה הפיקחס שלו? הפיקחס שלו היא באיזה, הפיקחס שלו שהוא, אני צריך לברור את המילים שלי, כן? אני לא יכול להגיד שהפיקחס שלו זה בטמטום שלו, כן? אבל הפיקחס שלו היא בכך שהוא בוחר במשהו. מה זאת אומרת? זה לא לבחור בין הגווניה הרקובה לסלט פירות. זה לבחור בין משהו שיש בו מהלך. זה מה אלה, כן. אתה עולה על פרויקט, על פרויקט הצלחה בכל. אבל אתה ויתרת על משהו. אז השאלה את מה אתה מחליט לקחת. אם אתה בוחר בקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אתה בחרת בלבחור בקדוש ברוך הוא. זה הנקודה. אתה בחרת לבחור בקדוש ברוך הוא. שם אתה בחרת לבחור בעצמך, ושם, וזה צריך
פיקח, כן. הדרך, כמו שכתוב, מביא ביום יום. אז מה החוכמה? מה החוכמה? לעבוד על... לעבוד על... ששוטה עובד על שוטה. כן. אז הוא כן. הם בעלי בחירה וישראל יודעים את האמת, שהם רק יגרדם... לא, רגע. כמובן שהפיקח אמר ענן לזיו מלכה, ומי שעבודת המלך היא חשיבה יצאו יותר מהתועלת, מההשפעה שיהיה לו עדי השרים, ומזה מובן גם בהנמשל. שעיקר את החם על זה שובות עולם עובדים לחמה ולבנה וישראל מנה עובדים לך הקדוש ברוך הוא. ולא מפני שעולמות העולם טועים, שהקרובים וזאת הם בעלי בחירה וישראל יודעים את האמת, שרק יגרזן ביד החוצב, לא זה נקודת ההבדל ביניהם. שהם רואים שזה גולם, שישראל יודעים, אנחנו יודעים שזה גולם, והם חושבים, הם מדמיינים שזה זז. לא זה הנקודה. למה? מפני שומות העולם, העיקר אצלנו שיקבלו השפעה. הם רוצים השפעה, אני רוצה שיהיה ככה, ואצל ישראל הוא ככה. הם ככה, קוטי תסתכל רגע, הם ככה, וישראל הם ככה, זאת הבחירה. ואצל ישראל העיקר הוא לעבוד את המלך, זה הנקודה. הלבחור זה להירתם, כן? הלבחור זה להירתם. יש. אין זה מתפקידי. כן, כלומר אני כן עומד להגיד. הכל התנצלויות, אין זה מתפקידי, אבל ידוע הסיפור שבן גוריון הגיע לחזון איש, הוא שאל אותו למה כמוך, אז הוא אמר לו את מה שכתוב במשנה על העגלה המלאה. העגלה המלאה הזאת זה משהו מאוד מציק. בסדר, אמר, לא יודע אם בן גוריון בגלל זה קיבל או לא קיבל, אבל העגלה המלאה זה משהו מאוד מציק, זה משהו מאוד מציק לחילונים. פעם דיבר מישהו קרוב אליי, זאת אומרת, העגלה המלאה, העגלה המלאה, ואני ראיתי לא מזמן איזה קריקטורה, שיש, יש, רואים מישהו הולך ככה, העגלה הריקה, העגלה הריקה, ויש שם ספרים, אהרון מגד, עמוס עוז, העגלה הריקה, העגלה הריקה, תסתכל, שייקספיר, כן, העגלה הריקה, העגלה הריקה. עכשיו, מה שאני אומר שאין זה מתפקידי, אבל אני רוצה להסביר משהו אחר, אני לא יודע אם זה מה שהתכוון החזון איש. מה זה הגלה? מה העניין של הגלה מלאה והגלה ריקה? הגלה מלאה היא תאונה. מה זה תאונה? יש תאנס אולוך. הגלה מלאה והגלה ריקה בעניין הזה, זה לא מה, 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 אם יש בה דברים או אין בה דברים. העגלה שלנו היא באופן כזה, שזה לא, וואו, ודיברתי על הגיגים, וזכויות האדם. מה זה זכויות אדם? יש חובות אדם. זה עגלה שכל כולה היא טוענת אולי. אני לא, והזכויות שלי, והזכויות שלי, והזכויות שלי. והחובות שלי, והחובות שלי, מה שיש לנו על הגב, זה דברים מחייבים, כן? זה דברים שמחייבים אותנו, זה לא דברים שמקלים עליי, כן? זה לא דברים שמקלים עליי. ויגש לשבר היומי, שהשבר היה אומר, השבר היה אומר, שלכל אחד יש זכות קיום, כל אחד יש לו זכות קיום. כל אחד יש לו זכות קיום. בדיוק, ככה שמאלה אני אומר, כל אחד יש לו זכות קיום. לא, זכות קיום שם זה חסד. כן? זה חסד. זכות קיום של כל אחד, זה המיוחדיות שלו מכל מישהו אחר.
זה שהמיוחד, נקודת המיוחדיות, המיוחדיות שלו, שהוא יכול לעשות משהו בעולם שאף אחד אחר לא יעשות. זאת אומרת, זה עוד פעם, ליטול על עצמי, הזכות שלי זה מה שאני יכול בכלל, ליטול על עצמי משהו ולעשות ולהתחייב. אם כן, אומר פה הרב, אומר פה הרב, שהעיקר אצלם הוא שיקבלו את ההשפעה, ואצל ישראל העיקר הוא לעבוד תמך בעניין, או בעיקר הטעם על זה שעבדו לכוכבים מזלות, הוא כמובן בדרושים, כדי לקבל ההשפעה מהקדוש, צריך להיות ביטול. ככה זה בפרויקט שלנו, בפרויקט שלנו, אז צריך להיות כלי. וכלי הפירוש, כלי אל דבר, מה זה להיות כלי אל דבר? מה הפירוש? שהכוס הזאת היא כלי למים. כן? שאם לא כל עניינה של הכוס זה להכיל את המים, ובאופן, להכיל את התפקיד שלה. כן? כל העניין של הכוס הזאת זה לממש את תפקידה. כן? ברגע שיהיה בור פה, אז גם לנו. הכוס הזאת תהיה מזהב ומשובצת אבנים טובות ומרגליות, יהלומים חתוכים, אז אני אשתה, אז יסרטו לי השפתיים, זה יהיה מפלטינה, ממתכת יקרה, זה יופי, זה טוב בשביל לעמוד על ויטרינה ולקשט את הבית, אבל להגיד שהכוס הזאת היא כוס, היא לא כוס, היא לא כלי לשפע, כי היא לא, לא כל המציאות שלה רתום, לא כל המציאות שלה רתום אל המטרה, כלומר, זה יכול להיות זה, אבל אם זה נוח, אם זה לא נוח, אז היא מפסיקה להיות כוס. כן? זאת אומרת שבקדושה, הנקודה היא שהכלי, כל כולו בטל הנקודה, אין לו שום ייצוג עצמי. כן? זה לא, הוא לא הנושא, לא הכוס היא הנושא. הנושא זה המים שמתלבשים בה. ולכן, בעצם, אם כן אומר הרב, כי בכדי לקבל ההשפעה מהקדושה צריך להיות בבית ולהיות שלא רצו לבטל את עצמם, לכן עבדו לכוכבים ממזלות, אז הם מצאו משהו, מה היה להם? כן, לקדוש ברוך הוא יש סעיף כזה של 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 מין כזה דרך לפסחים, משהו כזה. אם אתה יכול, כן, גם תולעים מקבלים את החייס שלהם, חיידקים יש להם חייס כמו זבל, שבכדי לקבל ההשפעה מהם, אין צריך לביטול. כדאית בזוהר, דרוח ושעב, היזדם אין תדיר, במגדה וריקניה. כן? רוח התומה, היא מזדמנת בתדירות, בחינם ובריקנות. כמו שכתוב, אשר נאכל במצרים חינם. ההשפעה מלאום הזה, מצרים היא חינם. יש לנו פה אורס, אין משהו, שמן 26, ישראל מה זה נסוף. ואצל ישראל העיקר הוא לעבוד את המלך, בוא נראה 26, להעיר מספר המון תוף ריש פעיבוב, שבדבר עכשיו בעניין ההתחכמות בעסק, שוב, דוגמת המשתחווה לכוכבים מזולות, כי חושב שמהם באה השפעה, בהמשך העניין שם, כל מחשבותיו הם רק לטובת עצמו, כלומר גופו, עונו ורכושו. למי זה משמע? שלא רק המחשבה בנוגע סיבת הפרנסה, אלא גם המחשבה רק לטובת עצמו, היא בדוגמת עבודת כוכבי מזלות. כן, זה עובדי כוכבי מזלות ביתר. כשאני שקוע בעסק שלי פירוש, אז אני בעצם, העסק הוא הפוך, בעצם הנקודה היא, זה הכל בשבילי. זאת אומרת שבעצם יש פה איזה סוג של, זה צריך להיות באמת פיקיח בשביל כזה דבר. יש פה נקודה, נקודה פיקחית, אתה מוותר על משהו, כן? אתה מוותר על משהו. אתה מתחבר למקום שרק מחייב אותך. זה צריך להיות ברדס בשביל, ב, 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 בשביל דבר כזה, כן? טוב, מה שעה?
עכשיו בוא נגמור את האות. ואותם על זה שרצו, ואותם על זה שרצו, ואותם על זה שרצו לקבל השפעתם מהכוכב מזלות, כי גם השפעה עצמה נמשכת את זה, היא גדולה יותר. זאת הנקודה, מקודם, ועוד, אנחנו יכולים להבין יותר טוב את את העניין הראשון. הדבר הראשון, אנחנו רוצים דרך, שלא דורשת, עבודה, לא דורשת מאמצים. כן? ודבר שני, אנחנו רוצים דרך מבטיחה ומוצלחת. כן? זאת אומרת, הדרך הראשונה, פעם אני קראתי מישהו שסיפר לי שהוא הלך למכון כושר, ששם אנחנו עומדים, פה זה שם טוב וזה, גלת כושר אפילו. אז הוא סיפר לי שהוא הלך לחדר כושר, ששם אתה שוכב, וקושרים לך את הידיים ואת הרגליים, והמכונה מרימה לך את היד. המכונה מרימה לך, אתה עושה גם את הרגל. נכון, לא מספיק. לא מספיק 100 כפיפות, צריך 1,000 כפיפות, אתה יכול, אבל המכונה עושה לך את זה, כן? זה הפרויקט הראשון, אתה, העסק זורם בלעדיך, כן? אתה לא צריך להתאמץ. נקודה שנייה, שכן, זה וגם עובד יותר טוב, זה ממש ניסיון, זה עובד יותר טוב. זה כמו, וגם עם הקרע. ממכר, אדם שגנב קונטיינר, עם, עם, עם גופיות מחוץ לארץ, והוא מוכר אותם מתחת, אני יודע, ככה, באיזה בסטות קטנות כאלה, מוכר, אתה יודע, 10 ב-10 שקלים, והוא מרביץ מכה של, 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 של 20,000 שקל ביום. כן, מהכמויות שהוא מוכר, כי הכל זה חינם אצלו, הוא קיבל את זה חינם, הוא מתמכר לזה, מה, הוא ילך אחרי זה לעבוד בשכר מינימום? מי ילך לעבוד בשכר מינימום? היא גדולה יותר, זה מכיוון שהיא נקראת הסית ואחר מהמעקיף של מהי למשתלסס. ברגע שאתה בוחר ככה, בעצם אתה מקבל נקרא, אתה התחברת לשקע אחר, לשקע כזה שנותן לך כמות יותר גדולה. שההשפעה משם היא שלא על פי חשבון. אבל ההשפעה היא בריבוי גדול. ברגע שאתה מתחבר למקום כזה, למקום של מקיף, מקיף בעצם עניינו הוא, מותנה, הוא לא מותנה. כן, טוב, בואו נמשיך את זה. נתחיל, אולי, נתחיל בסוף העמוד הקודם. עוד פעם את זה. בוא תם על זה, איפה למי יש את? להתראות חבר'ה, פורים שמח.